פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. אולק נולד למשפחה פולנית קתולית אדוקה שהועידה אותו להיות כומר. אחרי שהוא החליט ללמוד באוניברסיטה העברית כדי לקרוא את התנ"ך בלי התרגומים והפילטרים של הנצרות, התוכניות שלו השתנו והוא החליט להתגייר. כשאברהם התקשר אליי ואמר שהוא רוצה להיפגש כי יש לו שאלות, לא ידעתי שהוא גר. זה התברר לי רק כשנפגשנו. זה לא קרה ביום אחד, סיפר לי אברהם, אבל אתה לא באמת יכול להיות נוצרי, קתולי, אמיתי, בלי שעם ישראל נמצא במרכז החיים שלך. כשאתה לומד נצרות, אתה מתחיל ביהדות, ובשונה מהחברים שלי, לא הסכמתי לדלג. אם היהודים הם המקור שלנו, אני צריך להבין למה למרות המחיר העצום ששילמו, הם התעקשו לא לקבל את הנצרות במשך כל כך הרבה שנים. כך התחלתי להתעניין בכם. שאלתי את עצמי למה אנחנו כל כך שונאים אתכם, ולמה למרות זאת אתם עדיין קיימים. מאיפה הכוח שלכם ללכת עם האמונה, למרות שברגע אחד הייתם יכולים לזכות בחיים טובים יותר. וכך סיפר לי אברהם, לאט לאט הבנתי שאתם בעצם נס, ואל תשכח שאני פולני, שיודע דבר או שניים על מה שקרה בשואה. הגעתי אליך, כך אמר לי אברהם, כי יש לי שאלות ביסודות האמונה. ולא שאני מתכוון לחזור לאחור, אני רק רוצה שאם אני כבר יהודי, שיהיה כמו שצריך. אני אשתדל מאוד, אמרתי לו, התורה אומרת שזו זכות גדולה לתת כתף לגרים, אבל לפני כן אני מבקש לשאול אותך שאלה. זה לא קשה לך? בכל זאת, בתור קתולי פולני לשעבר, להתגייר ולעזוב את כל מה שהכרת, את ההורים, האחים, המולדת, התרבות, לעבור לגור בישראל ולהסתובב ברחוב בלבוש חסידי, זה מחיר עצום. מאיפה הכוחות, אברהם? זאת האמת, הוא אמר לי בפשטות. למדתי אותה מכם. אתם אולי לא יודעים להעריך את זה כי גדלתם על זה, אבל האמת יותר חשובה מהכל. כמה חודשים אחרי הפגישה הזאת, חברים, הוזמנתי להרצאה בטכניון מול סטודנטים צעירים ותוססים שלא עשו לי הנחות והתווכחו איתי לאורך כל ההרצאה. במהלך הוויכוח אמר לי אחד מהם שהחרדים הם איום קיומי על המדינה ושהיהדות מתנשאת וגזענית. וכשביקשתי ממנו להסביר למה הוא חושב כך, זה מה שהוא אמר. אנחנו, הוא אמר לי, חיים היום בעולם שאין בו אמת אחת. הכל בעיני המתבונן. כשהיינו ילדים, גדלנו על אתוסים, היה טרומפלדור, היו הקיבוצים, והייתה בעיקר צדקת הדרך. אבל היום אני יודע שאין אמת אחת, ושגם לפלסטינאים יש אתוסים, ולכן כשאתה מגיע לכאן ומדבר על תורה משמיים ועל אמת אחת, זה גם מתנשא וגם מסוכן. ואז חברים, במקום לענות, סיפרתי להם על הפגישה שלי עם אברהם מפולין. אם אתם כל כך צודקים, אמרתי להם, אולי תסבירו לי, מה גורם לבחור אקדמאי בגילכם שעבר פחות או יותר את המסלול שאתם עברתם, לקום ולעזוב את הכל רק כדי להיות חלק מהיהדות המסוכנת הזאת? מילא להיות אמריקאי, עוד יש הטבות וגם זה כבר לא משהו, אבל יהודי? מה הוא מרוויח מזה? למה הוא מתאמץ להגיע למועדון שאתם כל כך רוצים לעזוב? כשהם לא ענו, סיפרתי להם שהתשובה לשאלה הזאת מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת יתרו, התורה מתארת איך יתרו, התיאולוג הבכיר של מדיין, מגיע למדבר לפגוש את עם ישראל אחרי מתן תורה, וגם את ההסבר מה גרם לו להתגייר דווקא אז, שנאמר, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים, כותב על זה המדרש. וישמע יתרו כהן מדיין, מה שמועה שמע ובא ונתגייר? רבי יהושע אומר, מלחמת עמלק שמע. שאלתם את עצמכם, מה היה במלחמת עמלק כל כך מיוחד, שבגללה החליט יתרו להתגייר? לא קריאת ים סוף, לא מכת בכורות, גם לא שאר הניסים. פשוט מאוד. יתרו הכיר טוב מאוד את עמלק, הם היו שכנים. יתרו ידע שלעמלק הייתה אג'נדה. הפריע לו שיש בעולם אמת מוחלטת. לא הפריע לו שאנשים מאמינים באלילים, הפריע לו שאנשים מקבלים תורה מהקדוש ברוך הוא.
לא עוד תורה אלילית, תורת אמת שפוסלת את כל השאר. הפריע לו שיש אמת אחת, ושהיא נמצאת אצל היהודים שטוענים שקיבלו אותה מהקדוש ברוך הוא. לכן יתרו הגיע למדבר דווקא אחרי מלחמת עמלק. אם עם ישראל מפריע לעמלק, זה אומר שיש אצל היהודים משהו שמאיים על התיאוריה שלו. שאם עם ישראל קיבל תורה מן השמיים, אז נגמר הסיפור של אין אמת אחת, ושהכל בעיני המתבונן, ושהכל עניין של נרטיב, ושכל אחד יאמין באלילים שלו. אם יש אמת אחת, אין עוד ספק, ואם אין ספק, אין לעמלק אג'נדה, ואם אין לו אג'נדה, אין לו קיום, וכשאין קיום לאומה, היא יוצאת למלחמה. פרשת השבוע, ובסוף הפרשה הקודמת, התורה מתארת שני גויים שהגיעו לפגוש את עם ישראל בגלל שהם קיבלו את התורה. יתרו בא להתגייר ועמלק להילחם. יתרו בגלל שהוא מצא את האמת, ועמלק בגלל שהוא רצה להרוג אותה. רוצים הוכחה? בבקשה. שאלתם את עצמכם איך קורה שפרוגרסיבים אמריקאים שמאמינים בצדק וביטחון כלכלי לכולם, בשמירה על זכויות אדם ואזרח, בשלום וביטחון עולמי ובקידום הגנת הסביבה כמובן, מייצרים שנאה כל כך גדולה לעם ישראל וליהודים? שאלתם את עצמכם איך זה ש34% מיהודי ארצות הברית הסכימו שהיחס של ישראל לפלסטינים דומה לגזענות שהייתה בארצות הברית? איך זה ש25% מהם הסכימו שישראל היא מדינת אפרטהייד ושישראל מבצעת רצח עם נגד העם הפלסטיני? והכי חשוב, איך יכול להיות ש20% מיהודי ארצות הברית מתחת גיל 40 מסכימים שלישראל אין זכות קיום? מותר לך, אמרתי לסטודנט, לקרוא לי מתנשא. מותר לך גם לחשוב שאין אמת אחת, וגם מותר לך לא לאהוב את האמת המוחלטת שהיהדות מייצגת, אבל לפני כן אתה צריך לדעת שני דברים. אחד, אתה לא מקורי. לא אתה המצאת את הפרוגרסיביות. עמלק תיעב את האמת המוחלטת מיד אחרי שהיא ירדה מהשמיים. והדבר השני, לא פחות חשוב, זה שבעולם פרוגרסיבי ויחסי אין אמת אחת. וכשאין אמת אחת, אין בעולם מקום לעם ישראל כישות לאומית, ולא בגלל הפלסטינים וגם לא בגלל האפרטהייד או האפליה. בגלל שבעולם שאין בו אמת מוחלטת, אין זכות קיום לאומה שהאמת המוחלטת טבועה ב-DNA שלה. כי בעולם יחסי האמת היא איום, ובעיני הגויים היהדות שלך ושלי היא אמת שמסכנת את האג'נדה הזאת. לכן יש אנטישמיות גם בשמאל האמריקאי, ולכן מה שאני מייצג נתפס בעיניך כמסוכן למדינה. בגלל שמה שהיהדות מייצגת הוא חורבן הספק העמלקי. את העובדה שיש אמת ושהיא אחת ושהיא אצלנו. לכן מי שמחפש את האמת יגיע אלינו מבדיין האלילית ואפילו מפולין הקתולית. ומי ששונא אותה, אם הוא לא נולד לתוכה, הוא ילחם בה כמו עמלק, ואם הוא נולד לתוכה, הוא ינסה להתנער ממנה. בפרשת השבוע התורה מלמדת שיתרו ועמלק הם לא רק דמויות היסטוריות, הם מייצגים שתי תפיסות שקיימות בכל אחד מאיתנו. את יתרו שמחפש את האמת, ואת עמלק שמנסה להרוג אותה כדי שלאף אחד לא יהיה אותה. כל מה שנשאר לנו להחליט, אמרתי לסטודנט, זה רק עם מי אנחנו. עם יתרו ואברהם מפולין, או עם עמלק והפרוגרסיבים שקידשו את הספק, והפכו אותו לאידיאל של דת חדשה. אני אמרתי לו, בחרתי בצד של אברהם מפולין, ולא רק מפני שהמחיר שהוא שילם, מוכיח עד כמה האמת שנמצאת אצלנו יקרה. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.